אותה, רציתי להגיע לעוד בקבר ליד שניאורסון, בחור בשם שלמה זלמן גולדברגר. וזה סיפור מעניין, כי אנחנו נסגור פה כמה מעגלים. שלמה זלמן גולדברגר זה בחור שנולד בירושלים בתי הונגרין. המשפחה עברה לנווה יעקב ומשם לאתרות, והוא היה מוביל חלב לירושלים, הוא ואבא שלו, יותר אבא שלו והוא. וכאן אולי מקום לדבר קצת על התיישבות סביב ירושלים, דברים שלמדתי מדוקטור יוסי שפניאר. אנחנו מכירים, הוא מאוד מפורסם, הסיפור של כפר עציון, גוש עציון, כן, ארבעת היישובים, כפר עציון, מסורת יצחק, רבדים ונצורים. את זה אנשים מכירים, סך הכל העסק שם בגוש עציון עמד 6 שנים, משהו כזה. הגלגול האחרון של גוש עציון, ההתיישבות מדרום לירושלים. אבל יש פרשה של התיישבות מצפון לירושלים, נווה יעקב, עטרות, כפר עברי, נווה יעקב, עטרות, שהחזיקו מעמד כמה עשרות שנים, 23 אם אני זוכר נכון. תסלחו לי אם אני לא אומר מספרים מדויקים, תבדקו אחרי זה את הפרטים. והיישובים האלה, 23? משהו כזה, כן. והם עמדו בגבורה שם מאוד, בגבורה גדולה, ולא סתם היישובים היו שם, מעבר לזה שהם שמרו על ירושלים מצפון, כן, רמאללה ואזורים שם, הם היו העורף החקלאי של ירושלים. העורף החקלאי של ירושלים מאז ומעולם היה מצפון לירושלים. מי שגר בפסגת זאב מכיר, יש הרבה מאוד גנים ארכיאולוגיים בפסגת זאב, אלו חוות עתיקות שפעלו בבית שני, פלוס מינוס, והעבירו אספקה לירושלים. יש שם אזורים שאפשר לגדל בהם, חקלאות בעל, מה שנקרא, חקלאות שלחין, סליחה, תבואה ודברים מהסוג הזה. וכפר נווה יעקב, כפר עברי ועטרות, הוקמו לאותה מטרה בדיוק. והם היו מביאים את החלב לירושלים, את הצרוכת החקלאית הטריה. והסיפור הזה של הנסיעות לשם היה מסירות נפש של ממש. כולם מכירים את השיירות מהשפלה לירושלים, גם שם היו שיירות, והשיירות האלה גם הם נתקלו, ואנחנו נשמע עוד מעט סיפור על אחד המבצעים שקשורים לאותם שיירות. הבחור הזה שלו מזלון גולדברגר, הוא גדל שם, והוא באיזשהו שלב... באיזשהו שלב הוא התחיל למלחמת העולם השנייה, הוא נסע לארצות הברית, לאחד הקרובים, קרובי המשפחה שלו, והתנדב לצבא האמריקאי. הוא נשלח בהתחלה לאוסטרליה, משם לגיניה החדשה, מה שנקרא פפואה ניו גיני, כן, ושם הוא נפל במלחמה נגד היפנים ביוני 44, והוא נקבר בית קברות אמריקאי, הוא קיבל אות כבוד לב ארגמן, ואחרי קום המדינה העלו את העצמות שלו לארץ והוא קבור ליד שניאורסון, באותה חלקה שקבור שניאורסון שלמה זלמן גולדברגר. זה סוג של טרגדיה שקיימת בחוץ לארץ הרבה ובארץ ישראל גם כן לא מעט. ואני רוצה לדבר על יהודים שקבורים בצל הצלב. יש בתי קברות צבאיים בכל העולם, בכל העולם שהיו בו בתי קברות, כמו שהבריטים לחמו בו, ואצל הבריטים היה נהוג, שהם הראשונים שהקימו בתי קברות צבאיים זה הבריטים, והם אצלם היה נהוג שקוברים את כולם במקום שבו הם נפלו, אי אפשר לסחוב אותם חזרה לבריטניה, זה לא ישים, לא היו מטוסים והתעבורה הייתה מאוד בעייתית. ובמקומות האלה קבורים יהודים ונוצרים ומוסלמים ואינדים וכולם ביחד. אני הייתי בית קברות ברקוביק, ליד קרקוב, רקוביצה ליד קרקוב, ויש שם 11 חיילים יהודים קבורים ממגן דוד בצל הצלב. עכשיו אני אומר, בפרגיה של חוץ לארץ, גם בארץ ישראל זה קיים, גם פה בירושלים בהר הצופים, גם ברמלה, בבית הקברות הבריטי הגדול, גם בבאר שבע, קבורים חללים יהודים שלחמו במלחמת העולם השנייה. הראשונה, סליחה. גם השנייה, ברמלה זה גם השנייה. לחמו בבריגדה, ולא רק בגדוד, גם בבריגדה. לחמו והם קבורים בצל הצלב כאן בארץ ישראל, והנה הוא זכה לעלות חזרה ולהגיע לכאן, וכשנתקדם עוד מעט לאחד הקברים אני אסגור מעגל, ולא סתם הוא קבור במקום הזה. טוב, אי אפשר להתקדם פה, לכן אנחנו תבינו שבחלקה הזאת יש פה כמה קברים. יש פה בחור בשם יונה מגידי, הקבר שלו צבאי, אמור להיות כאן מסביבי במרחק מסוים, מאחוריי. אני רוצה קצת, יפה, החלקה הזאת, חלקה א', הייתי קורא לה חלקה משפחתית. כשאני אומר חלקה משפחתית, משתי סיבות. הנה למשל הקבר שאני עכשיו נמצא בו. שרגא פייבל בן אליעזר סלם, ורעתו מרגלית בית אברהם קסטה סלם, הם נהרגו ביחד בתנועת אווירון ששובם ביקור בישראל. אני לא יודע מה הסיפור, אני לא מצאתי על זה שום אזכורים בשום מקום, אבל הנה סתם, זוג שמת ביחד וקבור ביחד, זה נשמע טבעי, הגיוני. אבל יש כאן חללי צה"ל שההורים באו לקבר אחריהם.
כלומר, חלל נהרג וההורים נפטרו, באו לקבור אותם ביחד. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה למשפחה שכולה או כמעט כולה הוכחדה. ויש פה כמה וכמה סיפורים. נופל פגז ברחוב בן יהודה או בבית ישראל ועוד משפחה, כל המשפחה קבורה כאן בחלקה משפחתית. זה סוג מאוד מעניין של חלקות משפחתיות. אפשר לראות את זה גם, שוב אני הולך לפעמים לאנקדוטות שלא קשורות לעניין, לטבל קצת את ההדרכה. תראו שקבר צבאי, אתם יודעים, הוא נמצא עם קרית. הנה, למשל, אני מצביע, הנה קרני מאחוריי, תראו יש את הקבר והקרית. אז חלק מההורים שרצו להיקבר ליד הילדים, גם להם עשו קרית כדי להראות את הקשר בין ההורים לילדים. הסיפור של יוסף קרני, הוא מגיע ממינס, הוא נולד ב-1900, הוא מדד הרבה מאוד, הוא התחיל ללמוד באוניברסיטה ברוסיה, פקולטה לרפואה, ורדפו את הציונות, הוא ברח לפולין, ואז הוא היה צריך להתגייס לעבוד צבא פולני, בא לארץ, 1923, בארץ הוא התגייס לצבא, אבל להגנת היישובים, לימים הוא נסע לבריסל, המשיך ללמוד רפואה, לא סיים, חזר לפה, התגייס לאצ"ל, עבד בביצורים בנווה אילן, במלחמת העצמאות, ואחד ההפגזות שלו, מועדון מנורה, אתם יודעים איזה מועדון מנורה? הכנסת הישנה, בית העם, כן, בירושלים, רחוב בצלאל, סליחה, בירושלים הוא נהרג שם מפגז ונקבר כאן יוסף קרני. ציון הרגעון, שוב אני אקריא שמות, אני באמת, כמה שהתכוננתי אבל לא תיארתי את זה, ככה זה ייראה, ממש אי אפשר לזוז, בחלקה הזאת תחפשו קבר צבאי, מי שרואה לידו שיכריז. ציון הרגעון נולד בפרס, בטהרן, עלה לארץ 1908, מעניין, בתקופת עלייה שנייה הייתה עלייה לארץ מפרס, אני חושב ש... זה לא כל כך מוכר, כשמדברים על עלייה שנייה, לא מדברים על עלייה של יהודי פרס, אבל לא על הארץ. עלה לארץ, חי פה, היה חיית במקצועו, אז למה הקבר שלו צבאי? זה גם תופעה מעניינת של מלחמת העצמאות, שאנשים הם חיילים חצי יום והם אזרחים חצי יום. לא אזרחים עובדי צה"ל, הם עובדים לפרנסתם, ובלילה הם שומרים על הגבול, כי היישוב בירושלים היה צבאי, אזרחי, הכל היה ביחד. והוא גם הלך לבית שכונת בית ישראל, במקלט היו פרות, היו לו פרות במקלט של הבית, בשכונת בית ישראל, נפל פגז 100 מטר לפניו, הוא ראה אישה שנפגעה וצועקת לעזרה, הכניס את הילדים שלה למקלט, רץ להגיש עזרה ונהרג מהפגז השני. לאיפה פינו אותו? אמרנו בירושלים, לא היה בדיוק בתי חולים, ועוד נגיע להר הצופים לדבר עליו בהמשך. פינו אותו לשטיבלך במאה שערים, שם הוא קיבל עזרה ראשונה, אתם מבינים שבשטיבלך אין יותר מדי ואיבד דם ומת מפצעיו. באותו מקום של מועדון מנורה נהרג בחור בשם יעקב שושני, גם הוא קבור כאן בחלקה, אבל בתאריך של נר גאון, כלומר הפגזים חזרו והלכו וחזרו שוב ושוב ושוב. אני בכל זאת רוצה אחד הקברים כן להיכנס, יעקב ליכטנשטיין, אבל וואי, זה בלתי אפשרי, לא נוכל לזוז. תסלחו לי, אנחנו נעשה את כל החלקה פה עכשיו, אין ברירה, אני פשוט לא רוצה להכביד עליכם. בחור בשם יעקב ליכטנשטיין, בן חנה ויהושע, נכדו של אלימלך ליכטנשטיין, הבחור נולד ב-1928, היה במעפילים, הוא מספר, הוא נסע, ליווה שיירות, שיירות זה הפעולה המסוכנת ביותר שהיה בתקופת ההם, זה היה ליווי שיירות מירושלים לתל אביב, ובאחת השיירות שהוא חזר הוא כותב, אנחנו נמשיך וניסע ולא ניתן לשים מצור על ירושלים. הוא היה בשיירה לגוש עציון, לכפר עציון, והוא כותב שם, מה רב אחרון שנאלצנו במחיר החיים להניח את הנשק ואת המשוריינים שהיו כה מעטים ויקרים לנו. והוא היה בעוד ועוד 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 פעולות, ואחת הפעולות ליד אוגוסטה ויקטוריה, מה שבחיבור שבין הר הצופים להר הזיתים, ואחיו אלימלך היה צריך להשתתף בקרב, והוא דרש שישלחו אותו במקום אחיו, והוא נהרג במקום הזה. במלחמת השחרור, חמישה מבני משפחתו היו מגויסים, אחד נפל בשבי ושניים נפלו בקרבות, אלימלך, יעקב ואבנר. שלושה אחים נקברו כאן. יעקב נקבר כבר בהר הרצל, כי בתקופה הזאת פתחו את הר הרצל. סליחה, יעקב קבור פה, סליחה, אבנר נקבר בהר הרצל, אבנר נהרג בארמון הנציב, גם הוא סיפור דומה, סיפור שחוזר על עצמו שוב ושוב ושוב ושוב. הוא סיים את תפקידו, עלה לגג הבית לתצפית, ראה חבר שנפצע, הלך לעזור לו ונהרג. ההרוגים בהגשת עזרה, מה שלימים יקרא השיר בלד על החובש, חוזר על עצמו בבית הקברות הזה בהמון המון המון, והוא נקבר בשייח' באדר והעלו אותו להר הרצל. אלימלך זה האח השלישי, כן, אמרנו, אחד קבור פה, השני בהר הרצל, אלימלך האח השלישי, ואלימלך כבר גדל והתבגר, והגיע מלחמת ששת הימים, והוא היה קמב"ץ בגדוד של צביקה עופר. צביקה עופר שנהרג במרדפים, היה מגד, ואני אומר בקצרה, אני מקווה שאנשים מבינים על מה אני מדבר.
כן, ארץ המרדפים, לכן אחד ששת הימים, באחד המרדפים בוואדי קל. צביקה עופר, הוא היה קמב"ט שלו, והם נכנסו לחברון. ולמשפחת ליכטנשטיין היה חשבון דמים כבד מאוד עם חברון. כי הסבא שלהם, אלימלך המקורי, הסבא, נהרג בפרעות תרפ"ט. והבן יעקב קבור פה, ואבנר בשייח' באדר והר הרצל, ואלימלך הנכד, כלומר, שקראו לשם האבא, הוא הקמב"ט של הגדוד שנכנס לחברון. ואתם מבינים שזה נושא טעון מאוד. מספר צביקה עופר, אחרי שהוא נהרג, צביקה עופר כתב מכתב, הוא מספר, זוכר אני כיצד התמלא שמחה כאשר עמדנו בשערי חברון. שערי חברון נראה אותיו, הגיע הרגע לנקום בתקמת דם אבותינו, וכשזו נפלה בידינו התגברה אהבתו הגדולה לנברא בצלם אלוהים והזהיר את חבריו לנשק לא לגעת באיש חסר הגנה. זאת ועוד, כאשר נודע לאלי שילדה רבייה נפגעה מכדור תועה, הסיעה לבית חולים הביא לממתקים נפרד ממנה מנשיקה. סיפור, בחור שהסבא נהרג בחברון והוא הקמב"ט שנכנס לחברון לימים, סגירת מעגל, שני אחים שלו נהרגו במלחמת השחרור, שני ההורים שלו קבורים פה לידו, על הקבר של האבא כתוב בן לאלימלך, אבי אלימלך יעקב ואבנר. על הקבר של האמא כתוב רק יעקב ואבנר, כי היא נפטרה עוד לפני שאלימלך נהרג ולא הוסיפו את שמו על מצבתה. אז הנה דיברנו על חלקות משפחתיות. תראו, שלושה אחים. מה? אלימלך נהרג. ויש לי את זה פה, אני מתקשר קצת עם הרוח והחושך. אני כבר אומר את המקום. לא, הוא נהרג במילואים. באימון. דברים בתורת אימונים. הנה שלושה אחים, זה קצת מעצים, אני אומר, אני מספר את הסיפורים האלה לא כדי לתקה אתכם, אלא כדי להכניס פה קצת לאווירה של ששת הימים, של מלחמת השחרור, ועוד יותר בירושלים, שכל המדינה חזית וכל העם צבא, ונהרגות משפחות, נהרגים קבוצות בתוך משפחות, והעסק מאוד מורכב, היחס או קו הגבול בין אזרח לצבא הוא לא תמיד ברור, לפעמים הוא בכלל לא קיים, כלומר הכל נמצא ביחד. שוב אני אמשיך עם חללים שקבורים פה בחלקה. אלימלך, מתי אמרת נהרג? אלימלך אחרי ששת הימים. משה יצחקוב עלה הפעם בחור מחיפה, בן 14 התגייס לצבא הבריטי, זייף תעודות, הגיע לפלמ"ח, הגיע לחולדה, הפעל אוגוסטה ויקטוריה, וכתב להורים שלו מכתב שלושה שבועות לפני נפילתו, כותב: אנחנו ננצח אפילו בטיפת דמנו האחרונה, אנחנו בני הדור הצעיר חברי הפלמ"ח. כן, יש לנו בחור כאן, אהרון דדשוב, שנפל בקרב על קטמון, ויש פה, שאל אותי מישהו אם אני יודע על פלוגה דתית. חבל שנודע לי את זה רק ביום שישי, לא הספקתי לעשות תחקיר מקיף על זה, אבל ממה שהבנתי, היו כמה פלוגות דתיות במלחמת השחרור, בכמה חטיבות, הייתה באלכסנדרוני, הפלוגה הדתית המפורסמת של עיראק סוידן, של מה שנקרא היום קריית גת. הסיפור שם, והיה, לא רק סוידן, עיראק מנשיה. והיה פלוגה דתית בחטיבת קרייתי, כלומר בתל אביב. זה גם בגולני? כן? כן, כן. גם בגולני היה פלוגה דתית. היו גם מחלקות דתיות. אגב, הסיפור של הדתיות, הפלוגות הדתיות, החלקות הדתיות, הרקע להם זה בעיקר הסיפור של כשרות ותפילה, שלא היה קיים בימים ההם בתודעה, זה לא מה שיש היום בצבא, ולכן היה קשה מאוד, כמעט בלתי אפשרי לא לשרת ביחידות האלה. היה אפשר, אבל זה היה מסובך מאוד. והעבירו חלקם, את חלק מהחבר'ה של קרייתי העבירו לירושלים בשלב מסוים ונהרגו כמה מהם. אז אהרוני הוא אחד מהבחורים והוא נהרג בתלפיות. כן, זה נשמע היום מוזר, אבל תלפיות היה קו גבול מאוד ברור. כן, אני אגיע לשבת עד הסוף. אני אגיע, אני רוצה להגיע לסיפור הזה. זהו. אהרוני. אהרוני מהפלוגה דתית. מה? קרייתי. הצבא המצוי. בעיראק מנשיה, זה לא צריך, זה יותר מאוחר, זה סיפור אחר. המצרים הגיעו לרמת רחל. כן, המצרים הגיעו בשני טורים, הגיעו לרמת רחל והגיעו לכיוון עד הלום. בשני טורים, ואחד הסיפורים שם, נכון, זה עיראק סוידן, מצדת יואב של היום בקריית גת, הצבא המצרי והאחים המוסלמים, שוב, מקוצר הזמן לא נוכל להיכנס לזה היום, אבל זה, אני אומר בגדול, תדעו שהיה מושג של הפלוגה דתית, נהרגו שם 87 בחנוכה, חנוכה תפשיט. זה שני שחנוכה, כן, האנדרטה שלהם בכניסה לקריית גת. אני אלך מפה, אני כן יזוז, ואני מאחורינו יש את האנדרטה של הסיפור של שיירת הדסה.
כן, שער צדק וכור חולים זה לא בדיוק הבית החולים של הדסה. הדסה הבית חולים אוניברסיטאי מסגנון אחר. לא כל דבר היה אפשר לעשות נכון, יש לו שם בית חולים בירושלים, ובכל זאת בהדסה זה בית חולים אוניברסיטאי. הרציני. הרציני, כן, לא רציני. לדברים מסוימים היה צריך להגיע לשם. לכן בלתי אפשרי היה לוותר על בית החולים הדסה הר הצופים. ונסעו לשם בשיירות, ואחת השיירות שנסעה, יצאה מ... אני לא יודע איך היא יצאה, והיא עברה דרך מעבר מנדלבוים ו... דרך שכונת שייח ג'ראח, היא נתקלה במערב, וזה מ-9:40 בבוקר עד 4 אחרי צהריים. ירו עליהם, והעסק בער באש, והבריטים עמדו מהצד. גימל ניסן. דלת ניסן. הבריטים עמדו מהצד, הם קיבלו הרבה מאוד בקשות להתערב. והם לא התערבו, הבריטים לטענתם טענו שהם, די, לא סיימנו את העסק, למה לנו להסתכן בגלל זה? צריך לזכור שגם כמה ימים קודם היה את הסיפור של דיר יאסין, כן. דיר יאסין, העסק שם היה חם, אבל היה עוד סיפור, התקפה של הלחי לרכבת בעברות. וזה הצבן את הבריטים שהם מפנים חיילים מהארץ למצרים ועדיין מזנבים בהם והם עמדו מהצד. בשעת הדסה נהרגו 78, סליחה, אין חלק, נהרגו 78. הסיפור איתם שם היה שלא כולם יכלו לזהות ולהביא לקבורה וחלקם נשרפו, חלקם נקברו בשעריות, אז גם זה סיפורים, היה לא כאן סיפורים הקטנים כי הכל נמצא ברשת ונמצא בספרים, תוכלו לקרוא סיפורים, חלקם נקברו כאן, שזהו נקברו כאן, חלקם נקברו כאן, בחלקה הזאת, חלקת קבר אחים של חללי הדסה, השמות כולם על גבי המצבה משלושה צדדים, למעט אחד שרשום כאלמוני, לא ברור בכלל מי הוא. מי היו אנשי שיירת הדסה? היו כמובן גם נוטרים ושומרים והגנה וכולי, אבל היה רופאים, היו חולים, היו אחיות, הייתה בחורה שנסעה ללדת, הרופא האישי שלה אמר לה, אני עושה משמרת בהדסה, בואי תלדי אצלי, ושניהם נסעו ביחד כדי ללדת שם. היה בחור שהלך לבקר את אבא שלו, רופא אור היה, הלך לבקר את אבא שלו, שם מושפז שם, וזהו, שיירת הדסה בעצם זה מכת המוות של בית חולים עד עשר הצופים, אי אפשר להמשיך. מנהל בית החולים בעצמו היה. אני אגיע לקבר שלו, אני מדבר, חיים מסכים. זהו, זה סיפור של הדסה, זה אחד הפרשיות הקשות של מלחמת השחרור בירושלים. לצד זה יש את הסיפור של חוב בן יהודה, אני שוב, אני מתנצל. לא ידעתי כמה קשה יהיה להדריך בכזה צורה, אז אני אעשה כאן דברים שרציתי לעשות בהמשך. חוב בן יהודה זה סיפור של בריטים, חיילים בריטים, כן עריקים, לא עריקים. תירוצים יש הרבה, חיילים בריטים במדים שבאו לירושלים מכונית תופת ופוצצו אותה ברחוב בן יהודה. עד כאן העובדות, מכאן אפשר פרשנויות. הם באו ופוצצו ומתו שם משפחות שלמות בבתים שלהם. ככה כפשוטו, אבא, אמא, ילדים וגיסה, יש פה משפחת מיוחס והחלקה השנייה בפעולה כזאת. היה סיפור של הפיצוץ מכונית ערבית שפוצצו את המוסדות הלאומיים בקרן היסוד היום ברחוב קרן קיימת, בפינת קרן קיימת גם שם היה, והיה את פיצוץ בסטנקוס, היו כוח הבצלת, היו כמה סיפורים כאלה קשים בירושלים, ושיירת הדסה זה אחד הסיפורים, ושוב אני אומר את זה כדי, שוב, כדי להיכנס לאווירה, להבין שירושלים במצור מכל הארץ, והרוב היהודי במצור מירושלים, וזה לא מצור מסודר, כי גם כשאתה חי בתלפיות או בבית ישראל, או אתה הולך במועדון מנורה, מקומות שנחשבים מרכז היישוב, מרכז העיר ירושלים, חוטף מכל הכיוונים, וירושלים החזיקה מעמד ראוי לציון. כלומר, אם במבחן ההיסטוריה נסתכל על הירושלמים, הם חרקו שיניים והמשיכו לחיות ולא דיברו על... לא יודע, בודדים, אבל בגדול לא דיברו על בריחה מירושלים, ואחרי זה הבינו את החשיבות של לשמור על ירושלים קיימת. אז זה הסיפור של הדסה. לחיים יסקין נעמוד ליד הקבר שלו, אני מדבר שם, כי הוא סיפור מאוד מיוחד, מנהל בית החולים. בואו ננסה, נעבור לחלקה השנייה, אני מקווה שם אני אצליח קצת יותר לזוז. כמה שורות קטנות של ילדים במסורת המנהגים הירושלמים, ילדים עד גיל שנתיים כמדומני, נקברים ללא ציון, ללא ציון שם וללא קשר לתגובות ההורים, קוברים אותם ומנתקים מגע. אני לא מבין בקבלה בכלל ובמנהגים ירושלמים בפרט, אבל יש בזה רעיון גם
פסיכולוגי לדעתי, דעתי אישית, בוא נחלוק עליי, דעתי נכון, של להציב את החיים על פני המוות ולנסות בכל זאת לפתוח את הקדושים. הירושלמים שמנהיגים את ירושלים בדרך כלל מנהיגים מתקדמים לפרושים, לא לספרדים. והפרושים יש לה את המסורות של הגר"א שהלכה לבית הקברות, כלומר מה שאתם עושים פה הלילה זה לא דבר מעולה. ולכן דווקא אצלם זה הסיפור של המנהג, ויש פה גם בהר המנוחות אפשר לראות את זה, בתקוות אחרות, הרבה חלקות של המנהג. זו תופעה אחת, זאת אומרת, זה הסבר אחד לעובדה שהם לא מקובצים. הסבר שני, לעובדה שהם לא מקובצים והם מפוזרים ביניכם, זה כי היו כאן יותר מתים. ואמרתי שבית הקברות הזה, אמרתי בפתיחת הסיור, הרבה מאוד עזבו אותו. ברגע שחזרנו להר הזיתים, עברו להר הזיתים, ברגע שנפתח הר הרצל בנובמבר 49 עברו גם לשם, ובית הקברות הזה התפנה לקברים נוספים. ובתוך כל הסיפור הזה, אחד הסיפורים המדהימים, אני כבר איבדתי את עצמי, אני חושב שזה בחלקה השנייה, בחור בחלקה השלישית, כלומר ג', בחור שנקבר במלחמת השחרור, לימים העבירו אותו להר הרצל, וכשאבא שלו נפטר, קברו את אבא שלו בקבר של הבן. זה מופיע על המסיבה, כתוב, נקבר בקבר בנו. לקח לי זמן להבין מה זה נקבר בקבר בנו, עד שקלטתי שהבן פשוט הוא עבר מפה, ואבא ביקש. זה מתחבר לעוד פן לסיפור שאמרתי חלקה משפחתית. כלומר, אנשים המשיכו, הרגישו המשפיות, הרגישו טוב להיות קרובים. זה אחד הטרגדיות, היום בשבילי זה סיפור, אבל זה אורח חיים של אנשים במלחמת השחרור בירושלים, בימים כאלה, וזה מתחבר לנו. נעשה מאמץ להגיע לחלקה הבאה ונדבר על עוד... אגב, זה לא רק חיילי... רגע, לא, אתה דבר למיקרופון. לא רק... כאן ליד אברהם יעקב גולדברגר ושושנה רייזל גולדברגר, זה אבא והאימא של הבחור שנהרג בפפואה ניו גיני, אתם זוכרים? כשסיפרתי עליו בהתחלה, הוא קבור ליד שניאורסון, וגם האבא נהרג, נפל בקרב בדרך לאתרות. כלומר, הבן נהרג, בן אחד במלחמה נגד היפנים, מלחמת העולם הראשונה, השנייה, ואבא נהרג בקרב בדרך לאתרות לבית שלו. הבן השלישי קבור פה, יש פה עוד כמה קברים, גולדברגר. כלומר, אבא ושני בנים שנהרגו בתקופה, בזמן סמוך, אבל במלחמות שונות. הנה עוד סוג של חלקה משפחתית. אני נשברתי. אנחנו נעשה פה את העסק הזה ולא נוכל להתקדם הלאה. אני רוצה לדבר על כמה מהקברים פה וקצת לאפיין אותם. או לספר סיפורים מעניינים על... עכשיו שומעים אותי? בסיפור של סיירת הדסה נהרגו, אמרתי, נוטרים, נהרגו חולים, נהרגו אנשי מנהלה ונהרגו גם רופאים, מנהלים ורופאים של בית החולים. אני לא יודע לומר מי, למה, לפי איזה קריטריון, מי הוכר כחלל צה"ל ומי חלל טרור, אבל אני רואה את זה גם בחלקות פה וגם ברשימה של חללי הטרור, יש איזושהי חלוקה ביניהם. למשל בחורה בשם יוכבד ברלוביץ', אני חושב שהיא קבורה כאן באיזשהו מקום, היא הייתה טבחית בהדסה, והיא דווקא נהרגה מהתקף לב בשיירה. אנחנו מבינים שהיא לא בדיוק הייתה בנויה נפשית כדי לעמוד במעמסה של פיגוע מהסוג הזה, והיא קבורה. פרופסור יוסף בונבטורה, הוא היה בחור מאוד מעניין, היה פרופסור לפסיכולוגיה ברמה, אני פשוט קורא איפה הוא הסתובב, הוא כתב 80 ספרים, 20 מהם בעברית, והוא היה, ניהל את המעבדה הפסיכולוגית של הדסה הר הצופים, וגם הוא נהרג שם בתור סיפור, הוא גם היה, קפיטן, היום זה סרן, בחיל התותחנים האיטלקי, אתם מבינים שבחור שעשה המון המון בחיים שלו, נהרג שם. יוסף בונבטורה, דוקטור יוסף קוסנסקי, שמעתי שהוא הלך לדור, הוא ראש היה רופא אור בבית החולים, אבל בשיירה התפקיד שלו הלך לבקר את אבא שלו שהיה מוצפה שלם וגם הוא נהרג. יש לנו כאן בחור אחד, מצבה שכתוב עליה טובה אפלבוים, אמא של אסתר אפלבוים. אני בודק מי זה טובה ומי זה אסתר, אז טובה נהרגה בשיירה של הדסה,
הבת שלה, סליחה, אסתר נהרגה בשערה של הדסה, ואימא שלה נהרגה בפיגוע אחר. שמאי ויינברגר, דיברנו על הפלוגה דתית, אז גם הוא היה מהם, והוא נהרג במוצא. אתם מבינים, זה הדרך לירושלים. מרגלית בן שלום הייתה אחות בשיירת הדסה, וגם היא נהרגה. אחת השיירות המפורסמות לירושלים היא שיירת הסוכנות. שיירת הסוכנות זה שיירה שנסעו בה דוד מגוריון, גולדה מאיר וכמדומני גם משה שרת, והיא ירדה מירושלים, נתקלה באזור שער הגיא ונהרגו בה כמה מהמבטחים. דווקא, זאת אומרת, אנשי הסוכנות לא נהרגו. זה מעניין איך היום אנחנו חיים בקצב החדשות, אבל אז אני קראתי יומיים אחרי זה, יומיים אחרי זה מופיע בפלסטיין פוסט, מופיע שהשמועות לא נכונות ואף אחד מהסוכנות לא נהרג. זאת אומרת, לקח יומיים שאנשים הבינו מי מאמו, קצב החיים היה קצת שונה. אחד החללים שם, ברמן, שקבור פה, כותב גם במכתב אחרון, כותב כאן, שקיבוץ, ידענו כל השנים לקראת מה אנו צועדים, ולא במקרה אנו נמצאים במערכה. גם אני התכוננתי לקראתה. זאת אומרת, הם הבינו היטב לאיפה הם הולכים ומה הם צריכים לעשות. ישראל פיש, בחור שנולד ברומניה, עלה לירושלים, סליחה, הוא הלך ללמוד באוניברסיטה ברומניה ועזב את הלימודים כי הוא היה צריך לחלל שבת, הגיע לארץ על ספינת מעפילים שירת בחטיבת גבעתי, וגם הוא נהרג בשער הגיא כשהלך לעזור לפצוע. סיפורים שחוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב. אסתר בשבע בן שמעון, זה הילדים שראינו קודם, שאמרתי לכם בת שלוש ובת שבע, בת שמונה הם גרו באבו בסל, אבו בסל זה השכונה שנמצאת מול שערי צדק הישן, מה שהיום נשארו מן הקירות, על רחוב יפו, שרכבת הקלה, יש שם שכונה שהשאירו את הקירות. זאת אבו בסל, שם נהרגו מפגז שנורא מכיוון בית איקסה, בית איקסה זה מעל מוצא, הר המקביל למבשרת, שהיום הרכבת לירושלים התחילה הגשר, וזה היה נקמה של הערבים כשהם הפסידו בסן סימון. כשהם הפסידו בסן סימון התחילו להפגיז את העיר, והנה בית אדם, בחור בשם יוסף חפץ, נפצע, הלך לקחו אותו לבית חולים, ברח ונהרג במזכרת משה כשומר, וכולי וכולי וכולי. הסיפורים חוזרים על עצמם כל הזמן. בחור שקבור כאן בחלקה, חנוך בקר, 29 ל-11 47, כ"ט בנובמבר התחילה המלחמה, הבחור הזה עוזב הכל ומסתנן לעיר העתיקה. הוא מבין ששם צריך אותו יותר מהכל. הוא הצליח לצאת מהעיר העתיקה, כי עוד היה קצת שיירות של הבריטים, בפינת סנט ג'ורג' ושמואל הנביא, זאת אומרת שהיום שמואל הנביא הנביאים באזור שם. הוא נהרג מפגז. אמרתי על הבחורה שהלכה ללדת, בת יבס, נסעה ללדת עם דוקטור ברומברג בהדסה ונהרגה בסיפור הזה. יש לנו ליכטנשטיין. ליכטנשטיין דיברנו עליהם, נכון? יפה. אז דיברנו, שלושת האחים והסבא שנהרג בחברון. מאיר חיון, בחור שנהרג ביום הכרזת העצמאות, 14 לחמישי. יצא עם חבריו לתפוס את השטח שפונה, הבריטים עוזבים והיהודים מנסים להיכנס, לתפוס כמה שיותר שטח, רחוב הנסיכה מרי. איפה זה? באזור של מוסררה. נכון? נסיכה מרי. אלני המלכה. כן, אלני המלכה. הדור המרכזי, נכון. נכון. נסיכה מרי זה הדור המרכזי. היא שם נפגעה מצרוע כדורים, והיא גם, מכתב אחרון, היא כותבת, אין יהודים, איפה זה, שואלים אותה, למה את לא באה לבקר בארצות הברית? כותבת, תשובתי פשוטה, אין יהודים עוזבים את הארץ הקדושה. כמה שעות נפגשים את זה, תראו, בנם כותב. בחור מהפלוגה דתית, אליעזר שחור, כותב, אני מתפלל, יום יום, שלוש פעמים ביום, בעומדי להתפלל מול הר הבית, אני מתפלל בליבי, רצון שנוכל להתהלך חופשיים בארצנו. נהרג בשער הגיא. קוסיוף, בחור שעלה לארץ מרוסיה, אני אמרתי לכם, יש פה כמה זוגות מהמשפחה, באו לקבר לידו, עלו לארץ, הוא התגייס לצבא, לקח איתו את תיק התפילין, זה מה שהוא לקח לצבא, התנדב לצאת לעזרת גוש עציון במטוס פרימוס. בכניסה לאלון שבות, איפה שאנדרטה שנחטפו שלושת הנערים, שם היה המנחת של גוש עציון, שופר עציון, והוא טס לשם במטוס פרימוס, המטוס הולך צנחות נחיתת אונס, הוא לא התבייש, הלך ברגל והגיע לרמת רחל, למוחות בשיירה נוספת לגוש עציון, השיירה הידועה של נבי דניאל, ומשם הוא ניצל, חזר בשייח ג'רח, עוד פעם נפצע והמשיך, ובשער הגיא הוא נפגע, ואז הוא אומר לחברים, תעזבו אותי כי אין תקווה לחיים, אתם צריכים להמשיך. עוצמות של בני אדם
בחור בשם ישעיהו כהן, עוד פלוגה דתית, היה בקרבות בשרונה, בשכונת בתל אביב, בשכונת התקווה, ברור כביר, בשניילר, בתלפיות, באלנבי, בקטמון, בצפפה, אני מדבר על קרבות, כלומר, בתוך חודש אחד, תראו כמה הוא הספיק, הגיע לירושלים, בשכונת בקה, הלך לעשות, לפוצץ עמדה של הערבים, פגע בו כדור ונהרג, עיקותי לחיים מסלוניקי ביוון, יש כאן מגוון מאוד של, של אנשים ממקומות שונים, אהרון דיל, בחור... אני בדיוק עליו, אהרון דיל מאפגן... לא, דיל פה. דיל פה ויש גם ההורים שלו לידם. דיל הגיע לארץ מאפגניסטן, ידעתם שהייתה לי לארץ מאפגניסטן לפני פה המדינה. התגייס למשמר העם, הלך לבסיס שלו בטיפת חלב, הוא חוזר הביתה עם כובע נקוב מכדור, לא שם לב שירו עליו. למחרת הולך עוד פעם ונהרג. בתחילת החלקה השנייה קבורה שרה קסטל. קסטל הייתה אלמנתו של הרב מאיר קסטל. מי שמכיר מה זה מורה לכם קסטל? בית קסטל בחברון, צמוד לבית הדסה. משפחת קסטל, הוא היה הרב בחברון, ראש העדה הספרדית. הוא נרצח בפרעות תרפ"ט, וגם בסיפור הוא מתגלגל. לפני הפרעות הערבים ניפצו את חנות הבית שלו, ואז אחד בא להזהיר אותו, אחד מקשרים איתו, הזהיר אותו. הוא אמר לו, בי לא ייגעו. אחרי כמה דקות מגיע ערבי, פותח את השער וכולם נכנסים פנימה ורוצחים אותו. הוא היה סוג של ראש העיר, ראש העדה בחברון. בחור צעיר מאיראן, מתידיהו כהן, יתום מאבא, מפרנס את המשפחה, אבל המדינה קמה והוא מחליט שהפרנסה של המשפחה תחכה בצד, יוצאים להילחם. הולך להילחם ובשיירות לוקח את אחיו איתו, ועוד אחת השיירות, איש אום, לא יודע כתוב כאן איש אום, הכוונה כאן לאום או לבריטים, באזור שער הגיא, מוציא אותו מהמכונית, והוא נהרג. כן, דבר לפני כל המדינה, זה כבר אום. לדעתי זה העמדה של הבריטים שם ליד משאבות המים. אבל יכול להיות, אני... לפעמים שכתוב פה משהו, אני לא יודע אם... באמת יכול להיות. אני אתן בחור, דיברנו על, על, על רחוב בן יהודה, הסיפור של, של בן יהודה זה הרקים הבריטים שהגיעו לבן יהודה עם מסעית אופת, פוצצו אותה, אז בחור בשם שלמה אוסי, שקבור פה גם כן בחלקה, זיהה את המכונית והתחיל לצעוק, צעק לעזרה, ויחרת המועד, הבניינים כולם נפלו, שאחרי הפיצוץ, תראו את הנבזות של הבריטים, אחרי הפיצוץ בבן יהודה, הם התחילו לירות לכל עבר. זאת אומרת, האצל ירה שם והם ירו חזרה, נהרגו 12 בריטים ואני לא זוכר אם 10 או משהו כזה יהודים, הוא אחד מהם. אחד מהם. דוד ועקנין, אחד מהאלה ששמרו על סגל, משה סגל שתקע בשופר, ישב את זה במעצר הבריטי, וגם הוא נהרג פה. ויש פה בחורים שעלו מסוריה, ובחורים שעלו מעיראק ומאיראן ומיוון ומרוסיה ומגרמניה, מכל מיני מקומות, אוסף סיפורים מדהים של... של אנשים שהלכו ממקום למקום למקום, אתה פשוט קורא תולדות חייהם ואתה רואה שבחודש, חודש וחצי הם השתתפו ב-10, 15 קרבות ברצף, זה דבר שקשה לנו קצת להעלות את דעתו היום. בחור בשם משה יצחק לזר, עלה מפולין, מזריץ', אז היה רוסיה, היום זה פולין, עלה לארץ, המשפחה קצת כעסה עליו, ההורים באו לארץ כדי להחזיר אותו למוטב, כלומר להחזיר אותו לשם, הם הבינו שאין עם מי לדבר, והם החליטו לעזוב את הארץ, הוא נשאר כאן ונלחם. ממש לקראת סוף חייו ההורים עלו לירושלים להתפייס איתו, עלו לארץ להתפייס איתו, וגם הוא נהרג בשיירת הרצופים. משפחה שלמה, משה יהושע אייזן ואשתו, אשתו חייל... אשתו בת יליה והבנות, הדסה, שושנה, דבורה, דינה, נחמיה גיטל, ברכה, אליזה. כולם בסיפור של רחוב הדסה. זה הפיצוץ, בן יהודה, סליחה. בן יהודה, כולם נהרגו, הם קבורים כאן. בחור שהיה צלם בשירות ההגנה, סוג של כנראה, מה שהיום קוראים לזה תצפיתנים, או סוג של איסוף הקרבי, הבריטים זיהו אותו וירו עליו. על גולדברגר דיברנו, נכון? דיברנו על האבא, כן, האבא שקבור כאן מאחוריי ושני הבנים. חבקוק כהן, יש פה תנ"ך למישהו? במקרה? כן, ספר נחמיה. אם תוכל ככה, תוך מהר. תראו, זה מחזיר אותי ככה, לפעמים בפלשבקים לדברים, תראו איך ההיסטוריה היא לא חוזרת, היא ממשיכה. בחור שם חבקוק כהן, אני אקריא את הסיפור
תגיד, נראה, אתם יודעים למה זה מזכיר, אותי זה זרק ככה בבת אחת. הבחור נולד ב-1920 בברישה בפולין, ביותו בן שנתיים עלה ארצה במשפחה, למד בישיבה, היה מנהל חשבונות, עבד פועל בניין בבית החולים הדסה על הר הצופים, וכיתר העובדים השתתף בשמירה על בית החולים והסביבה. היה פועל בניין והשתתף בשמירה. ספר נחמיה, ידו אחת אוחזת בשלח, ודוחת אוחזת במלאכה. כשחנמיה בא לירושלים, לשיבת ציון, אז הוא מספר שביום עבדנו, ובלילה שמרנו, והיה לנו היום לשמר, ולילה למשמר ויום למלאכה. עבדו ושמרו ביחד, רואים איך במרחק של 2,500 שנה, הרוח של העם נשארה אותו רוח, אנשים עבדו ביום ושמרו בלילה והמשיכו הלאה בכל מקום, זה סוג של עוצמה ש... ואחיו גם קבור כאן, עוד אח במשפחה הזאת נהרג. רציתי להגיע לסיפורי, הנה, אליעזר וייל, נכון, הרב וייל, הוא נשלח למפקדת ההגנה בניין הסוכנות, ושם הוא נפל בהתמוטטות מכונית התופת של בן ציון מיוחס והבן שלו, תינוק, ציון מיוחס היה סוג של, הוא היה במודיעין, מה שנקרא זה שי, הוא היה מתרגם מסמכים בערבית, הוא היה בבית שלו, ישב בבוקר מוקדם, תרגם מסמכים מערבית והיה פיצוץ ונהרגו הוא, אשתו, ילדים. ברודצקי, שני ילדים יש כאן, בן 1 ו-4 בחורינו. גולדווסר, בחור שהיה במחנות ריכוז, עלה לארץ, תראו איך עלה לארץ, זה סיפור מרתק. הוא היה במחנה ריכוז, ואיכשהו, הרוסים שחררו אותו במחנה, אני לא יודע איך אומרים את זה, צביטה או משהו כזה. אחרי השחרור הוא נסע באופניים לעיר אחרת, שטביז. נודע לו שהוריו ואחותו נספו במחנות, המשיך מסע אופניים לפראג. הגיע לפראג, מתייצב לפני הקונסול הבריטי, מציג את עצמו כאזרח ארץ ישראלי, ודורש להסיעו הביתה. הקונסול מטיס אותו לפריז כדי שיבאר את עניינו שם. הוא מגיע לפריז, בפריז הוא מוצא שיש אונייה במרסיי שעולה לארץ, הוא כמובן מסתנן עליה, מגיעים לארץ ואת כולם מכניסים להקליט, אבל הוא מפחד שיכניסו אותו להקליט ואז יירשם כמישהו, כמספר, והוא בורח ומגיע לירושלים, הולך לנווה יעקב, דוד שלו, סיברנו על העורף החקלאי של ירושלים בנווה יעקב. הוא התחיל, בהתחלה הוא למד הוא למד כימיה בירושלים, כשהוא היה בנווה יעקב הוא התחיל ללמוד ארכיאולוגיה. הבחור הזה אומר, ואני מתחבר לזה אישית, הוא מספר שהוא התחיל להסתובב בכפר עברי, בנווה יעקב, כשהוא לומד ארכיאולוגיה, אז הוא אומר, אני לא צריך לקרוא מחקרים שכתבו אחרים, כי המקור פתוח בפניי, ואין אני זקוק להיגרר אחרי מסקנות שאחרים הסיקו. כלומר, הוא מסתובב בנווה יעקב, והוא רואה מצד אחד את ארם, ומצד גבעת בנימין תל אל פול, ונביא סמואל, הוא רואה את המקרא חי מול העיניים שלו, כן? ספר שמואל, וחי מול העיניים שלו, והוא אומר, אני לא צריך ללמוד מאחרים, אני, הנה המקור. הוא רואה את המקור, וגם הוא היה בן יחיד, ונהרג בשיירת הספקה לנווה יעקב. שני אחים, צבי ושמואל הירשלר, קבורים פה בהתחלה. צבי הירשלר נהרג 7 שבועות אחרי אחיו, נהרג במוצא, האח הראשון נהרג בקרב בירושלים, אני לא יודע איפה, אבל ביניהם יש סיפור מעניין של לכבודו סברתי לי כאן ספר. כתוב על הקבר כך, אהרון זאב חשין נפל בלמדו, לא זכה, כן, נפל כשהוא לימד ילדים עטור בטלית ותפילין בחברון, אם אני צריך נכון את המצב. זה הקבר השלישי שם בחלקה הראשונה. אני ניסיתי לברר מי זה אהרון זאב חשין ולמה הוא נהרג כשהוא היה מלמד בחיידר בחברון עטור בטלית ותפילין, ומעט מאוד יודעים על זה, זאת אומרת, אין לי זכורים, לא רשמו, וכשלא רשמו אנחנו לא יודעים, בסוף ההיסטוריה זה מה שכתוב. והגעתי לזה שכנראה היה שם איזה יריות של צלף בחברון, וכשהוא לימד הוא פשוט פתח, סליחה, כשהוא לימד עטור בטלית ותפילין, זה דמות של מלמד מאוד מיוחד מהיישוב הישן, שהוא מלמד את הילדים כשהוא עטור בטלית ותפילין, אפשר לראות כאלה בירושלים אצל הזירברמנים, והוא נהרג על משמרתו. וניסיתי לברר מהמשפחה, והתברר שאת הבן אני מכיר. איך אני מכיר את הבן? שאני למדתי א' ב', למדתי בספר הזה, מכירים? פעם למדו מהדבר הזה וידעו לא רע, מסורת, מסוירס, שנקרא מסורת. הספר הזה זה ספר שקיבר בחור בשם משה חיים חשין, היה מלמד תינוקות בעץ חיים בירושלים. עץ חיים זה המקום שבו לימד רב אריה לוין, שהיה משגיח.
והמסורת הזו שלומדים בו עד היום, לומדים בו בתלמודי התורה החרדיים. בעיקר בחיידרים לומדים עד היום את הספר הזה שחיבר הבן של אהרון חשין. לומדים לקרוא ולכתוב, זה ספר שיש בו את התנועות והאותיות. גם אני למדתי את הילדים שלי אגב מזה, לא בבית ספר שלומדים, אבל בבית לימדתי אותם הספר הזה. זה מאוד מתחבר אליי. ואני רציתי לעמוד על קברו, אבל שוב בגלל החושך אני אעשה את זה פה. יש קטע שאני קורא בכל מקום שאני מדריך בירושלים, אני תמיד קורא אותו, ואני רוצה לקרוא אותו באוזניו של אהרון זאב חשין. והספר הזה זה ספר שכתב בחור בשם עבדאללה עטל. עבדאללה עטל היה מפקד הלגיון הירדני בעיר העתיקה במלחמת השחרור, והוא כתב ספר זיכרונות שנקרא המערכה לירושלים. והוא כותב שם, הוא כותב ספר מרתק, זה מעניין לראות איך הם תופסים את המלחמה, אבל אני קורא שלושה משפטים שבכל הדרכה בירושלים אני איכשהו מכניס את זה באיזושהי צורה. אני אתחיל דווקא מהסוף להתחלה, כי אתם בכל מקרה צריכים להבין את זה על רקע ההיסטוריה, אבל שגורים נותק אני אקרא מהאחרון לראשון. הוא כותב בסוף, נתברר כי היהודים הקנאים מגלים התנגדות רבה ומטיבים להתגונן. אני מעיד, כותב עבדאללה עטל, כי יהודי העיר העתיקה נשאו את סבלות המלחמה בצורה שלא תתואר. במשפט הבא או הקודם הוא כותב, ירושלים הקדושה תוארה מיהודים, וזו הפעם הראשונה מזה למעלה מאלף שנים שלא נותר באף יהודי אחד. כן, העיר העתיקה, הוא כותב את הספר הזה אחרי נפילת הרובע. ואני מגיע לסעיף המרכזי, עמוד 111, בספר, עמוד 110, סעיף 4. השכונה היהודית נהרסה, לא נותר במקום שלא נפגע ושלא נגרמו לו נזקים חמורים. דבר זה הפך לבלתי אפשרית שיבת היהודים למקום זה. עבדאללה עטל מתנבא ב-1951, למיטב זיכרוני הוא כתב את הספר, לבלתי אפשרית שיבת היהודים למקום זה. כמובן שב-1967 חזרנו למקום זה. עכשיו אני שואל את עצמי, מה זה חזרנו למקום זה? במה זה בא לידי ביטוי שחזרנו למקום זה? ואני הולך לנבואה של זכריה. וזכריה שהוא אומר את הנבואה, כנו קינאתי לירושלים, כה אמר השם, ביתי בנה בה ברחמים, הוא מנסה להסביר מה זה חזרת יהודים לירושלים. כלומר, מה שעבדאללה עטל אמר שזה בלתי אפשרי. חזרת יהודים לירושלים, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש מישנתו בידו מרוב ימים, וילדים וילדות משחקים ברחובותיה. כלומר, שם מלמד חיים זאב חשין, משה חיים חשין, הבן של אהרון זאב, יושב בעץ חיים ומלמד ילדים, זו הגאולה, תמצית הגאולה בעיניו של זכריה הנביא. כלומר, זה ההפך הגמור, הבן אדם הזה 19 שנה לא ראה, זכריה ראה 2500 ויותר שנים קדימה. זה מראה מבט של נביא מול מבט של מצביא צבאי שרואה ממש כאן ועכשיו ובקושי. וכשאני שואל את עצמי, בסוף, בנצח ישראל, בנצח הגדול, אהרון זאב חשין נפל על משמרתו עם ילדים בחברון, אבל הבן שלו היה מלמד בדיוק כמו אבא שלו, עם הטלית והתפילין, וכתב ספר שהוא קנון בחינוך של ילדי ישראל ללימוד א' ב', וזה בעיניי, אם זה לא ניצחון וזה לא גאולה, אז אני לא יודע מה כן, בעיניי זה התמצית, ובשביל זה הבאתי את זה לכאן. אפשר להעריך עוד ועוד, הבטחתי שנדבר על חיים יסקי. דוקטור חיים יסקי, מנהל הדסה הר הצופים, שנהרג גם הוא בשיירה, הוא דמות מאוד מאוד מעניינת, מאוד מאוד מעניינת. אם שאתם הולכים היום לבית חולים ולוקחים טופס 17, זה חלק מהסיפור שלו, כלומר, זה מתחיל מהסיפור שם, של היחס בין קופת חולים לבית חולים. הוא היה רופא מדהים. לא סתם רופא מדהים, הוא הפסיק ללמוד רפואה והתחיל ללמוד רפואה, והוא הסתובב עם כל המי ומי, עם דיזנגוף, הוא עלה לארץ באונייה רוסלן, רוסלן זה האונייה שהתחילה את העלייה השלישית, אם אני זוכר נכון? של רחל, לא רחל... עלייה שלישית, כן, אני אוהב רוסלן, הוא עלה לארץ באונייה הזאת. עלייה ב' לא, רוסלן זה עלייה שלישית. עלייה ראשונה. עלייה ראשונה, נכון. רחל הגיעה לאונייה הזאת, מטעם זיכרוני. זו עונייה מעניינת, והוא הגיע לארץ איתה אחרי שהוא גילה שהאונייה יוצאת לדרך ויש לו עוד שבועיים לסיים ללמוד רפואה. הוא עזב את הרפואה ועלה לארץ. וכשהגיע לארץ אמרו לו, אין לך תעודות, אבל הוא לא התייאש. והמשיך ללמוד, והוא הקים את הדסה הר הצופים, בית חולים הדסה, עם ויכוח גדול שהיה איפה להקים את בית החולים. הוא החליט ללכת על הר הצופים ולבנות את זה שם ליד האוניברסיטה, והוא נהרג בשיירת הר הצופים בתור מנהל האוניברסיטה, כלומר מנהל בית החולים, סליחה, לא אוניברסיטה, מנהל בית החולים בהר הצופים. הוא נפל, חיים יסקי גם הוא קבור כאן בחלקה הבאה.
אפשר לדבר על חיים גרוב, בחור שעמד בשפת אמת והתגייס לצבא, וכשנהרג, שהוא פרפר בין חיים למוות, ביקש שיחבשו כיפה לראשו, לבד ישכב בגילוי ראש. תראו מה בן אדם חושב בשניותיו האחרונות, זה מראה על מה הוא חושב כל, על כל חייו, כלומר, אם השניות האחרונות זה מה שמעניין אותו, זה מראה איפה מוכוונות כל החיים שלו. ובחור עם סיפור חיים מקביל, בחור בשם אלעזר זאב ידידיה, אני לא טועה את זה דווקא כן בחלקה פה, צבאי, כתב הצבאי למד בישיבת כל תורה, והבחור הזה היה דתי, היה לו בעיה עם זה שהוא דתי, כי לא היה אוכל כשר ביחידה, והוא כל פעם היה צריך להסתדר. בסוף הוא נפל, כשהוא הלך לאכול, הוא סיים את השמירה שלו ברחוב הנסיכה מרי, סליחה, הוא סיים את השמירה שלו בנוטרדם, והלך לאכול הנסיכה מרי, שם היה מטבח כשר, ובדרך נהרג. החלקה הזאת, היא נקראת חלקת, לא חלקה, חלקה הבאה, נקראת חלקת על תנאי. למרות שכל בית הקברות, אמרתי, הוקם כבית קברות על תנאי, שיום יבוא ואנחנו נעזוב כאן, כן, הרי כל בית קברות הוא על תנאי, אבל הכוונה שיום יבוא ונגיע להר הזיתים ונעזוב כאן, יש קברים שכתוב עליהם על תנאי, כתוב, הם הקפידו לכתוב עליהם על תנאי, ואפשר לראות את זה בין לבין לקברים. לא נמשיך, אני חושב שפחות או יותר מצינו את זה. אני רוצה ללכת לאזור של הרבנים, לדבר קצת על רב אריה לוין ועל הסביבה שלו, ונסות גם איכשהו לחבר איזשהו שהוא סיפור במקום. זה בא, כמו שהולכים כאן, לא קו ישר, אני אצא לשביל ונמשיך הלאה את הקבר של רב אריה לוין, זאת אומרת, זהו, אפשר והוא קנה חלקה לאשתו, וכשהגיע זמנו הייתה דילמה במשפחה, איפה קוברים אותו, האם ליד אחיו, שהוא הביע את רצונו לקבר בהר הזיתים, או ליד אשתו שבפועל הוא קבר אותה פה, והם החליטו לקבור אותה פה. עכשיו, אני לא יודע למה, לא בדקתי, אבל עד כמה שניסיתי לחפור, רב אריה לוין קנה לאשתו חלקה פה מסיבה מאוד מעניינת. חלקת הרבנים של בית הקברות הזה, לא כאן. חלקת הרבנים הקוראים שם, באזור הזה, העיר על העץ, באזור שם. שם קוראים הרבנים, הרב הרצו, הרטיסקי, הרבנים קוראים שם. אבל שם, שוב, אני אומר את זה במידת הזהירות הראויה, כי אני לא בא לתקן היסטוריון ואני לא מוחלט ממה שאני אומר, זה כאנקדוטה. הרב הרצוג החליט ששם יקברו בשורות גבר ואשתו, כלומר, גבר או אישה בשורות שורות, שורת גברים ושורת נשים. אצל רב אריה לוין זה קצת בעיה. למה זה בעיה? רב אריה לוין, המשפט הנפשוט שלו זה... והגעתי לרגע שאשתי כואבת לנו, ולצורך זה אני רוצה לקרוא כאן קצת ארוך, שכתב מישהו שיש לו קרבת משפחה אליו, והוא מספר את זה על דוקטור נחום קוק. דוקטור נחום קוק זה אחיין של הרב קוק, בן אחיו. אח של הרב קוק היה רב של אפולה, גם הוא קבור כאן, בחלקה הזאת, והבן שלו דוקטור נחום קוק גם הוא קבור כאן. והסיפור היה אצל דוקטור נחום קוק. מה שאני מקריא לכם זה טור שכתב ידידיה מאיר בשבע לפני חף אדר א' תשע"ד, והוא מספר על דוקטור נחום קוק. הסיפור המפורסם ביותר על שלום בית הוא הרגע של אשתי כואבת לנו. אפילו לא צריך לספר את הסיפור, שם הקוד הזה מספיק כדי שכל אחד ייזכר בדמיונו איך רב אריה לוין הצדיק הירושלמי הלך עם רעייתו לרופא, נכנס אל הקליניקה ואמר לו את אותו משפט שיהפוך למודל לזוגיות ולהשתתפות מוחלטת בתחושותיו של בן הזוג: דוקטור, הרגל של אשתי כואבת לנו. את רב אריה לוין כולם מכירים, אבל מי היה הצד השני בסיפור? מי היה אותו רופא ששמע את המשפט הזה? השם הוא קוק, דוקטור נחום קוק. יש קשר משפטי לרב קוק? בהחלט. דוקטור נחום קוק היה בן אחיו של הרב קוק. דוקטור קוק לא היה רב וגם לא חבש כיפה, אבל עשרות מבני שבט קוק המורחב התכנסו לאחרונה לירושלים, זה הסיפור שהיה כאן. ואז הוא מספר, אני מסתנדלק כי זה קצת ארוך, הוא מספר ידידיה מאיר מה הסיפור שלו, של נחום קוק. נולד בלטביה ב-1902 לאביו הרב דוב, למד בישיבה, שירת בצבא האדום, למד רפואה באוניברסיטת חרקוב. ומדוע פנה בין הישיבה ללימודי רפואה? בגיל 17 הוא הלך ברחוב ולפתע צעיר אנטישמי ירה בו בחזה. הוא הובל פצוע לטיפול דחוף, ואז שמע את הרופא שמטפל ואומר לאבא שלו: הבחור הזה לא יחיה. באותו רגע כך סיפר, החליט בליבו: לא רק שאני אחיה, אני גם אהיה רופא, רופא שנלחם על החיים שלו. לימודי רפואה על הארצה, התקבל למשרה בהדסה בלי להציג תעודות. היום זו הייתה עילה לחקירה של מבקר המדינה, אבל אז הכל היה אחרת. הוא הגיע לירושלים עם הידע הדרוש, בלי המסמכים הנדרשים, ומיהר לגייס לעזרתו עדות רופא מעולה. דודו, הרב קוק, העיד שאם אחיינו אומר שהוא רופא, הוא אכן רופא. רק כמה חודשים אחר כך הגיעו מעבר לים התעודות שמוכיחות זאת רשמית. כן, זה מזכיר את הרב קוק שהעיד בשבוע על סטבסקי ו... נו, ואחי מאיר, ברצח אלוזורוב.
לימים קיבל דוקטור קוק עדות רופאי נוספת. הפעם לא מדובר מהרב יצחק הכהן קוק, אלא ראש ישיבת מורל תלמוד ברחובות שנושא השם של דודו סגנו, כלומר נין שלך. וכך הוא סיפר לרופא, הוא תמיד היה אומר שסטודנטים אחרים באו ללמוד רפואה כמקצוע, משהו מדיציני. אז אני, הוא אמר, באתי ללמוד איך לעזור לאנשים. ידעתי שהרפואה רק מכשיר לעזור להם, כלומר, זה צריך להיות כחומר ביד היוצר, זו לא התכלית. הלימודים באוניברסיטה היו הדרך שלו לקבל כלים לעזור לאחר. אבל האמת, שעוד לפני שהוא נכנס ללמוד רפואה, הוא כבר למד באוניברסיטה של אבא שלו, של הדוד שלו, מה זה אהבת ישראל ומסירות לכלל ישראל. והוא מספר כאן סיפורים וסיפורים וסיפורים, אני אקריא אחד או שניים. בנו של הרב קוק סיפר על אישה ירושלמית שהלכה לקיים מצוות ביקור חולים, איזה חולה משפחה קשת יום. היא בררה את בני המשפחה עם הרופא, ראה את החולה, ששמע שדוקטור קוק פרדת את הבית, החליטה לעשות מעשה. נסע בשני אוטובוסים לביתו, ברחביה אמרה משפחה ענייה, ולכן כדאי לעשות להם הנחה. יש כאלה. דוקטור קוק הודה לה על כך שהיא מפנה את תשומת ליבו, והדנה שישתדל להתחשב. האישה חזרה בשני אוטובוסים לבית המשפחה, סיפרה להם כך, והם צחקו. לא רק שהוא לוקח מאיתנו כסף, הוא גם תמיד שוכח בצד קצת כסף לתרופות. היופי בסיפור הזה, אומר הבן שלו, דווקא ברגישות של אבא לאותה שתדלנית. הוא יכל להגיד, זה בסדר גברת, אני לא לוקח מהם כסף. אבל הוא רצה לספר, לתת להם תחושה שגם היא עשתה משהו. כששאר הרב קוק שיבה על אביו, קראו לו פתאום לניתוח דחוף. הוא לא יודע אם ללכת או לא, שאל את אחיו הרב רפאל. הרב רפאל היה הרב של טבריה. מה לעשות? התשובה הייתה פיקוח נפש, אומנם יש רופאים אחרים, אבל פה צריך אותך. צא מבית האבלים לנתח ותחזור. דוקטור קוק קם לצאת, אבל אז הוסיף אחיו ואמר לו, רגע, תגלח לפני שאתה הולך לניתוח, אל תבוא לניתוח עם זקן אבלות מגודל. איך מרגיש אדם חולה שאתה מטפל בו כשאתה בעצם מזכיר לו את יום המיטה? אם אתה רוצה לעשות מלאכתך בנאמנות, תתגלח. כן, רשמית הוא עובד 50 שנה, וכו' וכו'. הוא גם מספר כאן, המתח הירושלמי נמצא לשמתו כל ימי המלחמה, הכוון למלחמת ששת הימים. כמעט בכל הימים הוא הסביר לעוזריו ללא הרף, אסור לקטוע איברים, עלינו לעשות הכל כדי להציל את החולם בלי לקטוע לו יד ורגל. לעיתים המצב נראה חמור, כמעט על סף ייאוש, אבל תוכנה הוא לא ביתר וכו' וכו' וכו'. דוקטור נחום קוק נפטר בקיץ 1990, חפי באב תשן, הוא קבור כאן. אחד הקברים פה זה דוקטור נחום קוק. הנה, אני עכשיו מצביע על זה, נכון? על מצבתו כתבה משפחה, הקדיש חייו לחוליו. כותבת ידיעה מאיר, זה כל כך כלל יפה בשבילו. בעקבות הסיפורים שמעתי בערב זה על מסירותו למטופלה, ואני חושב שצריך לעדכן את הסיפור הפיתולוגי. על הרגל של אשתו של ברי לוין כאבה לה, לו וגם לרופא. אז זה הסיפור של דוקטור נחום קוק, לידו קבור אבא שלו ואחת אשתו, לא אשתו, אשתו של הרב קוק. כן, אשתו של הרב קור, של הרב ציודה, של הרב המצחק קבורה פה, אשתו של הרב ציודה קבורה בחלקה בהר הזיתים. יש על הקבר של רב ארי לוין, הוא מבקש בצוואתו, שמי שיבוא לקברו יאמר, אני מאמין באמונה שלמה בתחיית המתים, בעת שיעלה רצון מאת הבורא יתברך שמו. זה כתוב פה על הקבר שלו, קבורים פה הבנים שלו ונשותיהם, קבורה המחותנת שלו, אמא של הרב אלישיב, גם היא קבורה פה. אני רוצה לדלג, להגיד, לספר עוד סיפור על הרב חרלאפ, שגם הוא קבור כאן. אבל לפני זה אני רוצה סיפור אחד על... נדבר על שמואל תפיר. אני רוצה לספר סיפור על... אני רוצה לתת פה לסגולה. לספר סיפור על שקשור למשהו שדיברנו עליו מקודם, על השיירות או על ההגנה על העורף החקלאי של ירושלים מצפון, שזה כלל שני יישובים, כפר עברי נווה יעקב ושועפאט. כששמעתי מיהושע שהוא עומד להדריך כאן, התקשרתי אליו מיד, אמרתי לו, לא יכול להיות שאנחנו בעיצומו של יום זיכרון, ושלא ידובר גם על כאלה שהיו כאן, וכמו שנאמר פה על תנאי, וכעבור שנה הועברו להר הרצל, אני חייבת להגיד שגם בהר הרצל לא הרבה פקדו את קברם. הודות כמובן לדוקטור אסי שפניר בשנים האחרונות, הסיפור של שיירת ה-16 טיפה יותר ויותר מונצח
ונודע ברבים, אבל אני משערת שיש פה חלקכם שיודעים יותר, חלקכם שיודעים אולי קצת פחות, או בכלל לא, ולו לשם כך יש לנו פה את יום הזיכרון הזה כדי להזכיר. אז מעניין אותי רק פה יהושע, תגיד לי את הדברים בהקשר של ה... סנהדריה, איפה הם כאן ממש נקברו, אבל... אוי, זה דבר שאף אחד לא יודע, ניסיתי לברר... אוקיי, כי אני גם ניסיתי לברר וחשבתי שאולי אתה יודע, בסדר, אז מה הסיפור? אם ב-25 בפברואר זה היה הפעם האחרונה שבה מחליטים יותר לא לקבור בארץ, אז אני לא יודעת אם הם היו נקברים הראשונים כאן של סנהדריה, אבל בשני במרץ, שזה ממש שנייה אחרי, מתקבלת הוראה והפיקוד העליון... לתקוף איזושהי שיירה ערבית שיוצאת מרמאללה. ונשמע לכם, מדבר, זה פיגוע שלא כל כך מתאים לנו. אבל כן, המטרה הייתה לכבוש את הדרך, ולכבוש את הדרך זה גם על ידי מחסומים, וגם על ידי סוג של תקיפות. זה היה גם בגוש עציון, יש הרבה מאוד מברקים שמעידים על זה, הם היו צריכים לתפוס את הצומת. זה היה תפקיד גם מיישובים פה של נווה יעקב והעטרות מצפון לירושלים, לכבוש את הדרך הזו לרמאללה. העניין הוא שב-21 בדצמבר היה איזשהו ניסיון של מערב שכזה על אוטובוס לרמאללה, ניסיון שלא כל כך צלח. אבל בשני במרץ, זאת אומרת, אוטובוס, המון, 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 כנראה מפגעים או מחבלים, או לפחות ערבים שאנחנו יודעים, חלקם את הזהות שלהם, עומד להגיע מרמאללה לכיוון ירושלים, ואנחנו צריכים לפגע בו. כמובן, על מי הראשונים שיטילו את המשימה? על הפלמ"ח. רבין מתנגד בכל תוקף. כנראה לא סתם, ממש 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 מסרב לעניין. ולכן ידין פונה לדוד שאלתיאל ואומר לו, טוב, תמצא מישהו שיבצע את המשימה. דוד שאלתיאל פונה לרבין, ושוב רבין מסרב. ואז הוא מבקש כמובן מדוד מוריה. אלה כנראה פחות יסרבו, או לפחות יש להם פחות... יכולת לסרב, לא הפלמ"ח, וגדול מוריה מטילים את הפיקוד על אותה שיירת מערב שבמבצע שנקרא מבצע שמואל, בגלל הקרבה לנבי סמואל, על מ"פ צעיר, בן 21 בסך הכל, בשם נועם גרוסמן. הוא היה המ"פ הכי צעיר בתש"ח לפחות עד אז, ונועם גרוסמן, כאשר יודעים ש... הסיפור הזה עומד להיות מוטל עליו, אומרים בפיקוד, אומרים לדוד שאלתיאל, תבטל אתה את הפעולה, כי אם אתה לא תבטל, נועם בחיים לא יבטל אותה. כאשר ההוראה של הפיקוד העליון הייתה שאם רואים שיש בלגן ושיש מפקד בשטח יכול לקבל עצמו את ההחלטה להפסיק את הפעולה או לחתוך ממנה בכלל, ופשוט היה ידוע שאם מדובר בנועם גרוסמן, נועם לא יבטל. גם כי הוא הצעיר וגם כי באמת היה לו חשוב. עם כל מיני סיבות, גם ידעו על ריכודים גדולים מאוד של ערבים בכפרי הסביבה בדיוק באותם ימים, גם ידעו שהמערב הקודם היה בדיוק באותו ציר, ופעם ראשונה זאת אולי הפתעה, ופעם השנייה זה כבר לא כל כך הפתעה, וגם ציר הנסיגה היה מאוד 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 בעייתי, זאת אומרת אין ציר נסיגה. יש שם את הכפרים הגדולים, ביטונירה ורפת, למי שמכיר היום, אזור של מחנה עופר. בעצם אין ציר נסיגה, בטח לא לירושלים, אבל גם לכיוון עטרות ונווה יעקב זה ציר מאוד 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 בעייתי. אבל ההחלטה מתקבלת, בשלושה במרץ, בשלישי למרץ אחר הצהריים, מגיעים 19 חבר'ה, לא של נועם גרוסמן, לעטרות. מתמקמים שם, נותן להם הוראות אחרונות לקראת ביצוע הפעולה, וקובעים שהיציאה תהיה בחצות. בינתיים... מנסים לשגר מירושלים איזשהו מברק שבו מחליטים לבטל את הפעולה, כנראה שהייתה איזושהי בעיה באלחוט, לא מגיע, והם מציעים לו פעולה בשעה אחת בלילה. הצעידה היא לכיוון מערב כמובן, יש להם 3 קילומטר צפונה, אחרי זה 3 קילומטר כיוון מערב, בכל מקרה יש להם 7 קילומטר מרחק אווירי מהעטרות, שזה המקום הכי קרוב, והם מגיעים לכביש. הכביש היום הוא לא בדיוק עובר בציר שהוא היה אז, אבל... מי שאני משערת חלקכם הייתם בסיור עם דוקטור אסי שפניר, אז מן הסתם אתם מכירים ויודעים. ושם הוא מחלק את הכוח של נועם גרוסמן לכמה חוליות, ביניהם חוליה אחת שאמורה להתריע, הנה האוטובוס מרמאללה עומד ומתקרב ומגיע.
עוד חוליה שתהיה בעורף כדי למנוע תגבורת, עוד חוליה שתהיה לכיוון הכביש שיורד לטרון. וכמובן חוליית המערב עצמה שאמורה לפגע באוטובוס, ממש לדאוג לכך שהוא יעמוד במקום ואז ייכנסו פנימה וינסו בעצם לפגע כמה שיותר. בפועל מה שקורה זה שבינתיים השמש עולה והאוטובוס לא מגיע, והוא כל כך מתאחר שבשעה 6:40 הוא מגיע וכבר אור יום, והיריות שנורות לעברו פשוט כנראה לא מספיקות לעצור אותו, לא מספיק בשביל שהוא יעצור. וכמובן מה שהם עושות את היריות זה לגלות את הכוח, הכוח מתגלה ומתחילה איזושהי נסיגה בפיקודו של נועם. כל אותם 19 חבר'ה מתחילים לסגת לכיוון מזרח, ושם ממש מתארים איך הם מטפסים על איזשהו רכס, כשהפקודה היא כמה שיותר מהירות ולא לראות. מרגע שהם מגיעים לראש הרכס הם מבינים שהמהירות אפילו חשובה יותר מהירי, אפילו עוד יותר ממה שהפקודה הייתה עד עכשיו. יורדים לעמק ושוב עולים על איזושהי גבעה ומנסים להשיב בירי, וכבר יש כבר נפגעים שהם צריכים לסחוב איתם. ופה, החל מכאן, זה מה שאנחנו יודעים, עדות של שלושה ניצולים: עזרא סיטרון, יצחק גולדברגר ואיציק זילברשטיין. והם מתארים דבר כזה, הם מתארים שחלקם אומרים לנועם, הם מכירים את השטח, אפשר מפה, אפשר משם, ואיכשהו בדרך לא דרך הם מפוצלים, הם אפילו לא יודעים שהם מגיעים ביחד. דרך לא דרך שלושתם ניצלים, הם מגיעים לאתרות, וה-16 אף אחד לא יודע מה עולה בגורלם. באתרות יושבים אנשים ומחכים, יודעים שיש ניצולים ויודעים שיש 16 שאינם. והפלמ"ח שבינתיים הגיע לאתרות אפילו לא שולח משלחת, כי בינתיים בריטים חוזרים איזה מסוק סיור שחד מעל האזור ואומר לא ראינו שום דבר, אין עדות לכלום, הכל בסדר. ויום למחרת מוצאים את הגופות ברמאללה שעברו התעללות, והם מגיעים הנה לקבורה. אז אני לא יודעת אם הם הנקברים הראשונים כאן בסנהדרין, כי ממש שנייה אחרי ההחלטה ב-25 בפברואר, אז הם לא הראשונים, נכון? לא, כי באותו יום שקידשו בבית הקברות, קברו בו את... אוקיי, ב-25 בפברואר היה הקבר הראשון כאן, אז הם היו האירוע הגדול. הייתה הלוויה המונית, יש לי פה תמונות למי שירצה. הייתה הלוויה המונית משהו, בלהט הקרבות עם כל הירי מהצד. אני יכולה להגיד שבדרך כלל דיברתי עם תמר דגן, אחותו של אשר ליבצין, אחד מה-16, והיא רצתה בתך לבוא, בסופו של דבר לא נסגר לה, והיא אמרה אני לא באתי להלוויה כי אבא פתח שלי ואבא ואמא לא רצו שיקרה לי משהו, כי כנראה זה לא היה סיפור אחד או שניים של אנשים שמתו תוך כדי הלוויות וקבורה. וכעבור שנה כשהם עברו להר הרצל, אז היא כבר כמובן השתתפה ושמרה לי באמת, כששאלתי אותה מה את רוצה להגיד אני אדבר בשמך, אז היא אמרה אני לא יודעת, ליבי, ליבי. ואלה היו הדברים. ואני כן אגיד אולי עוד שני דברים קטנים. אחד זה ההיסטוריון הפלסטיני, אחד הידועים, ארץ אל ערף, מתאר שזאת בעצם העדות היחידה שיש לנו לאותם 16, איך הם פגעו בחמישה, זאת אומרת חמישה נהרגו מתוך ה-16, ומתחילים לקחת אותם בשבי, ואחד מהחבר'ה מוציא רימון תוך כדי שהם הולכים בשבי, מוציא רימון והם פשוט קולטים איזה ערבים, מחסלים את כולם. הוא מתאר איך לפני כן הם נערכו להגנה היקפית וממש היו צריכים להילחם מולם, זאת אומרת הם לא מיד הלכו בשבי. ולכל התוהים, רגע, זה נשמע כזה סיפור הזוי, איך אנחנו מגיעים ומחליטים לפגע, זה כל כך לא אופייני, אז כנראה שבדור תש"ח זה היה נכון, זה נכון, וזה לא סיפור אחד ויחיד בעניין הזה. פשוט בסיפור הזה הראה טרגדיה. הטרגדיה היותר גדולה זה שהסיפור לא הושמע. לא הושמע, אני לא אכנס עכשיו לכל הפוליטיקות, גדוד מוריה לעומת פלמ"ח, אני לא אכנס לזה שזה גוש צפוני לעומת גוש דרומי, אני לא אדבר על כל הסיפור. מה שכן אולי אנחנו צריכים לדעת זה דווקא לדבר על האלמנט הזה של ההנצחה ושל כי מדי דברית בו זכור את קרן עוד. ואולי אני רק שנייה ממש אסיים, סליחה יהושע, ברשותך פשוט שיר מאוד ידוע במובן, אבל
אבל ידעתם שמי שכתב אותו הוא ראובן גרוסמן, ששינה את שם משפחתו לראובן אבי נועם, אבא של נועם גרוסמן המפי, והשיר ממש נכתב קצת שנייה אחרי בחנוכה. נרותיי הזהירים, רגע, מה רבו הסיפורים? שימו לב למילים, זה פשוט מדהים. לילעת האור, לילעת האור, על דמים וכישלונות, על תרועות של ניצחונות, על קרבות של דרור, על קרבות של דרור. את אראה אורחם הקט, יעתן יצל בלט, קול אליי יקרא, קול אליי יקרא. ישראל שבעת הקרב, אפס גם ידעת רב, עוז ותפארה, עוז ותפארה. וגדולה הייתה לך, שימו לב, זה הכי יום העצמאות, וזה הוא כותב עוד כשהוא לא יודע שכך עומדת לקום למדינה. וגדולה הייתה לך, ותיקון ממלכה, ותישא הראש, ותישא הראש. קום ביתך שנתקומם, וחדש מבצר שומם, קום עלי וכבוש, קום עלי וכבוש. נרותיי הזהירים, הם סיפרו לי סיפורים, על עבר של עם, על עבר של עם. ואשמע כל נר ונר, לי קורא קום התעורר, עם חיה וקם, עם חיה וקם. תודה לסגולה. שמואל תמיר, תמיר קצנלסון, שהפכה לתמיר, שר המשפטים הידוע, משפט קסטנר, כן, אז הוא היה עורך דינו של מלכיאל גרינוולד, שהאשים את קסטנר בבגידה, ולימים בית המשפט קיבל את זה וקבע שקסטנר מכר את נשמתו לשטן. לאחר מכן נרצח קסטנר, ובסוף בית המשפט העליון החזיר את זה חזרה. שמואל תמיר היה לימים שר משפטים, הוא היה הוא זה שבישל, הוא היה אחראי על השבועים והנעדרים, הוא בישל את עסקת ג'יבריל והתפטר, כי הוא לא הסכים לכמות, שחרו איזה 1,004 משהו מחבלים, אם אני זוכר נכון, על ששת הנחלאים של עסקת ג'יבריל, מלחמת לבנון הראשונה, מה שנקרא, מה שהוביל אחרי זה לאינתיפאדה, די מהר, כן, הוביל לאינתיפאדה, לא, אינתיפאדה הראשונה, 87, לאינתיפאדה, הוביל, והוא קבור כאן לידו יוסף כצנלסון, שהוא נקרא קברניט ההפלה. במקביל, זה סוג ה... אתם יודעים מה, לבוא רק בשביל זה השווה, בשביל לדעת את ההיסטוריה שלו. אומרים שהיסטוריה זה היסטורי, כלומר, כן, היסטוריה, הסיפור שלי. יש את ההיסטוריה הלא ידועה, אנחנו כולם מכירים את המוסד לעלייה ב' ואת המעפילים, אבל במקביל גם האצ"ל, חוץ מזה שהוא הביא את אלטלנה, הוא הקים ערוץ של העלייה שבראשו עמד יוסף כצנלסון. הוא התחיל את העלייה, הוא התחיל את העלייה הבלתי לגלית, ההגנה הצטרפה אחר כך. יפה, תודה על התיקון. האצ"ל התחיל את העלייה הבלתי לגלית וההגנה הצטרפה, ויוסף כצנלסון שניהל את העסק הזה גם הוא קבור פה עם רעייתו, ולידם קבורים, לפני שאני אגיד מי, אני אספר סיפור על הרב פיחס מקוריץ, סיפור חסידי שמספר שיום אחד נשרף הבית באש, ואימא שלו נורא בכתה, אמר לה, אימא, מה את בוכה? זה כולה כסף, בסדר. אז היא אומרת לו, לא, אני בוכה על גיליון, על מגילת היוחסין שלנו שהלכה לאיבוד. אז הוא אומר לה, אל דאגה, אימא, מגילת יוחסין חדשה, תתחיל ממני. ולפעמים הילדים מורישים להורים שלהם. קבורים פה שני ההורים של דוד רזיאל, אלוף בן ענת, מפקד האצ"ל שנהרג בשליחות הבריטים בעיראק, ועל הקבר שלהם כתוב הוריו של דוד רזיאל. כלומר, ההורים כך גאים בבנם שלפעמים הגאווה חוזרת דור אחורה ולא רק יורדת למטה. שוב, אני לא ציפיתי כמה זה מסובך פה, ואני לא רוצה להטריח אתכם על כל קבר, אבל אחד הקברים שם, רבי יוסף משה חרל"פ, תלמידו של... מה שאני חשבתי שיהושע יגיד לגבי שמואל תמיר, שמואל תמיר הוא היה בעיקים, היה אחד מראשי הליגה ל... איך קוראים לזה? למניעת כפייה דתית, יחד איתו, יחד עם הלל קוק גם כן. ואחד הדברים, קודם כל שמואל תמיר עצמו הוא אב שכול, בנו גם כן נפל בטיסה מעל חוף הים בעזה, והוא נקבר בהר הרצל. ושמואל תמיר עמד על זה, למרות כל הגישה שלו, שהוא היה מאוד מאוד מחובר, הוא גם היה, הוא ישב בבית סוהר באריתריאה, הוא היה מחובר מאוד מבחינה עד כמה שניתן, אבל הוא האמין פה ברב רב אריה לוין,
והוא עמד על זה וביקש שהוא ייקבר פה יד רב אריה לוין, אבל הוא ביקש שההלוויה שלו תצא מהקבר של בנו בהר הרצל. תודה. הרב יעקב משה חלב, תלמידו חברו של הרב קוק, יצא לפני כשנתיים, הוציא אחד הצאצאים, יאיר חלב מבית אל, הוציא ספר שנקרא שירת הים, על, עם סיפורים, ואחד הסיפורים מצא חן בעיניי, אני רוצה לקרוא אותו כאן, יחבר אותו גם קצת ליחס שלו אל המתגייסים של הימים ההם. זה כתוב בצורה ספרותית כמובן, אתם מבינים שמי שכתב את זה כתב ספרות, אבל הרעיון יפה. הרוח העזה שסחפה צעירים רבים אל מחוץ לאוהלה של תורה בתקופה הזו של תרום המדינה לא פסחה אף על שכונת שערי חסד. בין אותם צעירים שפרקו עול היה גם בנו של אחד היהודים היראים שבשכונה. הבן השליך את לבושו המסורתי, גזז את פאותיו, והט עט הלך והתרחק מדרך התורה והעירה. בין שער עיסוקיו התנדב הבחור גם בהגנה, והפך עם השנים למפקד. באחת השבתות הזדעזעה השכונה כולה. הבחור נראה נוסע ברכב להנאתו ברחובות השכונה בעיצומו של היום הקדוש. היה זה קו אדום שנפרץ לראשונה בשכונה. כל תחנוני האב לבנו שימנע לפחות מלנסוע בשבת ברחובות השכונה נפלו על אוזניים אטומות. בצר לו פנה האב לרב חרלפ וביקש את צו ההדרכה. ביקש הרב מהאב להודיע לבנו כי הוא מבקש לשוחח עמו. שב האב לביתו ומסר לבן בקשת הרב. סירב הבן והודיע לאביו שלא ילך אל הרב. במשך שבוע שלם התחנן האב והפציר בבנו שילך לפגישה, רק בערב שבת נאות הבן לבסוף, תוך שהוא מפתיר לעבר אביו, רק אל תפתח ציפיות מרובות במפגש, אינני מתרגש מהרב ואיני מפחד מהאיומים. הגיע הצעיר לבית הרב ביום שישי, טרם שב הרב מהתפילה במקווה, להפתעתו קדמה אותו הרבנית במאור פנים ובחיוך. הוא ביקשה שימתין לשובו של הרב, ובינתיים פרסה לו מעוגת השבת הטריה. כן, זה היסטוריה, אני לא יודע מי עמד ובדק שהעוגה הייתה טריה. יש סיפור כזה, אני אעשה סוגריים, סיפור היה במסטמר שמספר על, על דברי יואל מסטמר, היה לו הומור, חוש הומור טוב, בריא. הוא סיפר על, על שתי קבוצות שודדים ש, שחיו ביער, חציים היו מטפלים במחנה, חציים היו יוצאים לשדוד, ויום אחד אומרים אלה ביער, אנחנו תקועים פה ביער מסכנים, ואלה בחוץ עושים חיים משוגעים, מסתובבים בעיר הגדולה, הם יבואו, נשים להם רעל באוכל, נהרוג אותם. ואלה שיוצאים לעיר אמרו, אנחנו הולכים לעיר מסתכנים והם חוגגים ביער, אנחנו נבוא נהרוג אותם. חזרו חזרה ליער, הרגו את האלה שנמצאים, ישבו לאכול וגם הם מתו, וזה נגמר מחנה השודדים. שואל הרבי מסטמר, אז מי מספר את הסיפור? התשובה היא הסוסים שעמדו בצד וראו. אז זה מתחבר קצת להוגה הייתה טריה. יש להניח שבערב שבת הייתה הוגה טריה. לאחר כמה דקות